תאמין לשקרים של עצמך, ואז אתה נדפק מכיוון אחר. לא יודע בגלל זה. אז למה אתה לא רוצה לחזור כמו פעם? אז תגיד, אני רוצה לחזור כמו פעם. כי באופן יחסי אתה חושב שאתה רוצה... הרגל הזה באופן כללי רק יזיק לי. זה בדיוק מה שאמרתי. כי אם אתה מתרגל להיות לא אותנטי, הבעיה היא מה קורה כשאתה לא אותנטי מול עצמך. אוקיי, יפה. אז עכשיו בוא נלך לימינו אנו. אם אתה תהיה אותנטי מול הבחורה, זה יגרום לך להרגיש טוב כי, ויגרום לך להרגיש רע כי. זה גורם להרגיש טוב כי אני מתאמן בלהיות מי שאני ולא לשים מסכות, ואז הביטחון עצמי שלי עולה ואני מקבל את הסרונות שלו, שאני בעצם אומר הכל, אותנטי, אם זה אני, מה ש... זה מצד אחד. החיסרון של זה, זה שלהרבה בנות לא מתאים, כאילו, במיוחד אם אתה אומר להם בפנים. זה החיסרון. ולא להיות אותנטי זה בדיוק הפוך. היתרון הוא שאם יש לה מחסום למשל שהיא רוצה לצאת רק עם מישהו וזה מתפתח למשהו רציני, אז שזה רוב הבנות, שגם בזה אני בטוח, אז זה היתרון. והחיסרון הוא שאתה משקר לסביבה, כאילו ששם לא אותנטי, לא עובד על עצמי. יפה. אז מה עושים כשבכל אחד מהצדדים יש חיסרון ויתרון? מה עושים? תחשוב. אתה שאלת אותי שאלה, אני עכשיו רציתי להוביל אותך לאיפה שאנחנו יודעים גם מה עושים. מה עושים כשיש שתי אפשרויות בכל אחד יש חיסרון ויתרון? אז סובלים בכיף. כן. ואם לא בא לך לסבול, אתה אומר, לא, אני לא רוצה לסבול. אז תגיע לחשיבה מוחלטת, שבה... אתה בכלל לא רוצה שום דבר, אז פתרנו את השאלה. אתה אומר שאני לא אגיע לתשובה חד משמעית של כדאי להיות X. יפה אמרת. זה, הבנת את זה? כן. אז עכשיו אני אתן לך תשובה אחרת. אולי כן אפשר להגיע לפתרון חד משמעית, כדאי להיות... אבל בכל מקום יש חיסרון ויתרון. לא משנה איך צעד את הגלגל, חיסרון ויתרון. אולי באחד אם יש הרבה יותר יתרונות כמו חיסרון. אם יהיה לך מספיק שכל, אתה תמצא הפוך אחר כך. אתה תראה שזה יגיע אותו חיסרון ויתרונות, אותו טובות. כי למשל, יש לי דוגמה למשל, ש... אני הכי גדול, הוא אותנטי לחלוטין, לפחות כך הוא אומר, וזה מרגיש כאילו הכל זורם לו הרבה יותר חלק. אתה מתכוון לומר שהוא משקר בזה שהוא משקר? לא, לא, הוא אותנטי. אתה יודע? גם עם נשים... אתה יודע שהוא אותנטי? כן. איפה אתה יודע? אני מדבר איתו על זה. אני מדבר עם נשים, אני... ומה, הוא בדיוק כמוך? מה, מאיזה... גם הוא מעדיף שהוא לא רוצה נשים לקשר רציני? או שבמקרה האותנטיות שלו מתאימה למה שהן רוצות? אז זהו, בשנה האחרונה אני גרתי פה איזו תקופה די ארוכה, אז אני ראיתי מה הולך בעניין הזה. אז בשנה זה... אז הוא לא אמר שהוא לא רוצה נניח קשר רציני, הוא פשוט אמר שהוא זורם, אוקיי? הוא כאילו אמר שהוא זורם, וכל אחד ספציפי, הוא אמר לה אם הוא רוצה קשר רציני או לא, והרבה בחורות, רוב הבחורות, בגיל 99% אמר להם שהוא לא רוצה קשר רציני, עד שלפני חודש הוא הכיר מישהו שהוא כן רוצה קשר רציני, והם חברים עכשיו. אז מה זה אומר? אבל כשהוא... אבל זה אותו דבר. לא, כן, אבל הוא האותנטי שלו זה שהוא כן אמר לו, אז זה מה שעשיתי, אותו דבר. האותנטי שלו זה שהוא כן אמר לו בחורה, שמי, אני לא רוצה קשר רציני. אבל אצלו זה עבד. עבד במשהו, בסוף הוא מצא מישהי. לא, שגם אלה שאומר להם שהוא לא רוצה איתם קשר רציני, כאילו לא יודע, זה קרה, זה פשוט... אצלם זה כאילו, אתה לא רוצה סבבה, יאללה, אז פה סתם ככה וככה, בוא נמצא פה, בוא נמצא שם, וכאילו הוא, כאילו אצלו זה היה, כאילו הוא פתוח לזה. אני אתן לך, למרות שיש תשובה נוספת לשאלה הזאת, אני אתן לך תשובה על ה... נגיד שאין תשובה נוספת, יכול להיות שיש לו יתרונות אחרים. שלך אין אותם. זאת אומרת, יכול להיות שהוא אמר לה, תראי, אני לא רוצה קשר רציני, והיא עדיין אמרה לו סבבה, בגלל דברים מסוימים שלך אין אותם. הרי אתה לא הוא. נכון. הוא קצת יותר גבוה, נכון? יפה. אתה הבנת מה אני אומר, אז זה לא בדיוק אותו סיטואציה. יכול להיות שהוא אמר, טוב, זה לא קשר רציני, אבל אני בכל זאת רוצה, מסיבות אחרות. השאלה אם הוא אותנטי שהוא אומר שהוא לא רוצה קשר רציני כלפי עצמו. חכה אתה. אפשר להגיד משהו? מה אתה רוצה להגיד?
חושב שאתה בכלל במה שהוא לא הגדיר. אתה חייב. לא, אל תלך לשם. אתה מדבר איתי עכשיו. אני רוצה להביא אותו להבנה, למקרה הכללי שתמיד יש חיסרון, מה עושים אז? לא רוצה לתת לו עכשיו פתרון. קודם כל, ברמה הכללית תמיד יש חיסרון, וזה מה יש. לא מתאים לך, תהיה אמיתי עד הסוף, לא יש שום שאלה. מה כמובן תהיה אמיתי עד הסוף, לא יש שום שאלה? מה אכפת לך אם אתה אותנטי או לא? שאני רוצה... למה אתה רוצה את זה? אתה בטוח שאתה רוצה את זה? כן. אולי לא, אולי אתה טועה. לא, אני בטוח. אולי אתה טועה. אני הבנתי שאתה אומר שלא, רק שאתה אולי לא, אולי אתה טועה. לא, לא, לא טועה. איך אתה יודע שאתה לא טועה? למה אתה יודע לעשות את זה? ומי אומר שאני צודק? יפה, בקיצור, אתה לא בטוח ב-100% שאתה לא טועה. אז אולי אתה טועה. אתה לא מבין את זה. שהתנסה להיות אמיתי ב-100% לא תלך שום שאלה בשום מסע, בשום הקשר, בשום עניין. וגם מה שאמרתי עכשיו זה לא נכון. לא. מה? אז תנסה פעם אחת להיות אמיתי עד הסוף, ואז תראה שלא תלך שום שאלה. מה זה אמיתי עד הסוף? שאתה לא חושב שום דבר שאתה לא בטוח בו ב-100% אבסולוטי. צריך להיות בטוח משהו 100% אבסולוטי? טוב, בוא ניתן לך עכשיו פתרון אחר, תקשיב. הפתרון זה בעצם למצוא את האמצע בין הרוצה קשר רציני ללא רוצה קשר רציני. זה עכשיו ניתן לך פתרון לשמיות. מה הבחורה רוצה? כל אחד משהו אחר. לא, איזה שאלה. אבל בדרך כלל קשר רציני. יפה. עכשיו, אם אתה אומר לה, אני רוצה קשר רציני, בואי נגור ביחד. מה הייתה לך? לא. אבל אמרת שאתה רוצה קשר רציני. אבל בשלבים. למה בשלבים? את רוצה קשר רציני? בעיקרון, כן. מה זה בעיקרון? כן. את רוצה קשר רציני? יפה, בוא נתחתן. הכי רציני שיש. נפתח לשבוע מה זה משותף. את רוצה קשר רציני, נכון? אני רוצה להסביר לך משהו על רוצה קשר רציני. שתבין מה יש מאחורה רוצה קשר רציני. כן. אני רוצה שמי ש... מי שנמצאת איתו, שהוא... ש... ש... שהוא... מה את רוצה? את רוצה קשר רציני? כן. אז אני עכשיו רוצה שנגור ביחד ממחר. מה? גם אני מחפש קשר רציני, אתה אומר, תגור איתי ביחד? למה לא? אני מחפש קשר רציני. כי אני רוצה... אבל את רוצה קשר רציני, אמרת. אני לא יודעת אם אני רוצה לגור איתך, אבל... למה אתה רוצה קשר רציני ככה? תן לה שהוא יענה בשפה שלו, הוא מבין את השאלה, אז הוא צריך לענות. כן. אז מה שהיא תענה זה שלא, היא לא רוצה לגור אותי עכשיו, כי היא רוצה לראות אם אנחנו מתאימים, אם בלה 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 בלה. אבל אם... אז רגע, זה לא רוצה קשר רציני. כן. אז איך יכול להיות שהיא לא רוצה לגור אותך? זה כמו שנניח יש... לא כמו, מה התשובה? התשובה היא שהיא לא יודעת אם היא רוצה איתי כרגע קשר רציני. היא רוצה באופן כללי קשר רציני. יפה. אבל היא לא יודעת אם היא רוצה איתי קשר רציני. יפה. זאת אומרת שהיא אומרת, אני ברמה הכללית רוצה קשר רציני. נכון. אבל אני רוצה לבדוק האם אני רוצה איתך קשר רציני. נכון. עכשיו יש לי שאלה, האם אתה בשום פנים אופן לא רוצה קשר רציני? חיוב. למה לא? כי אני רוצה לעבוד על עצמי, לבנות עצמי. האם אתה חושב שזה סותר קשר רציני? כן. האם זה מחויב שזה סותר קשר רציני? לא יוצר שתהיה בקשר רציני שיאפשר לך לבדוק, ללמוד, להבין, להתפתח. אבל חלק מהבדיקה שלי זה... אתה בטוח בזה ב-100%? פרד, חלק מהבדיקה שלך מה זה לחוות את הלבד? זה לחוות, לחוות קשרים עם נשים, עם גברים, כאילו לא עם גברים בקטע מיני, אבל כאילו להיות... אז גם לחוות קשר רציני, זה גם חלק מהבדיקה. אז גם לחוות קשר רציני, גם זה חלק מהבדיקה. אז לא, וגם חווית קשר לא רציני כבר, נכון? טוב, גם בקשר רציני אני רואה הרבה חסרונות. אני שאלתי עוד פעם, אתה לא רוצה קשר רציני? לא. 100% שלא? 99%. למה לא? אני שואל עוד פעם, למה לא? כי אני לא אוהב להיות מוגבל. זאת אומרת שאתה מבחינתך חושב שקשר רציני שווה מוגבל. כן.
האם יכול להיות קשר רציני שאתה לא מוגבל? לא. 100%. ואם נכיר 50 בקשר רציני שלא מוגבל, אתה לוקח? אתה מכיוון קשר פוליגן. קשר רציני, ואתה לא מוגבל, ואתה לא מרגיש שאתה מוגבל, או בגלל שהיא מאפשרת לך לעשות מה שאתה רוצה, או בגלל שאתה לא מרגיש שאתה רוצה לעשות מה שאתה רוצה מרוב שאתה אוהב אותה. תראה, אתה לוקח את הקשר הזה? קשר רציני שבו אני לא מוגבל? שאתה לא מרגיש מוגבל. אתה לא מוגבל. כן. יפה. אז מה זה אומר? אני חופשי, לא מוגבל שאני חופשי. חופשי, לא מוגבל. יחסים פתוחים, כן. או שהוא מרגיש שזה יחסים פתוחים, גם הוא לא מממש את זה. זאת אומרת, או שהוא לא רוצה אפילו את הפתוחים. כן. יפה. אז מה זה אומר בעצם שאתה נגד קשר רציני? כשאני אומר כן, אני אומר... כן, אבל יש סיכוי שזה יקרה. כאילו כן, אבל בגלל שזה בדמיון קשה לי אפילו להקל את זה, אז... אז מה זה אומר שאתה לא נכון? אז מה זה אומר? למה? הוא רוצה מוגבל. מי החליט שקשר רציני זה הפוך זה מוגבל? לא, איך שהוא תופס קשר רציני זה מוגבל. אז הוא הבין שזה טעות. הבחורה, אתה אומר לה, את רוצה לגור איתי? אומרת לך לא. אבל אמרת שאת רוצה קשר רציני, נכון? אבל לא בטוח שאיתך. אתה רוצה קשר רציני? כן. ברור שאתה רוצה קשר רציני. כן. אבל לא בטוח שאיתה. אתה בטוח שאתה לא רוצה איתי קשר רציני? כן. איך אתה יודע שלא? כרגע, אני אומר, אני שמה... רגע, אתה עבד למה, אמרתי בסדר. כן. בעיקרון אתה בדיוק באותו עדה כמו בחורה, גם אתה רוצה קשר רציני, רק אתה לא בטוח שזה צריך לעבוד איתה. אתה מסוגל להבין רגע אחד מה אני אומר, לפני שאתה אומר לי לא. כל אחד תמיד רוצה הכל. אין דבר כזה, אני לא רוצה קשר רציני. כולם רוצים קשר רציני. כמו בדיוק שגם כולם לא רוצים להיות בקשר בכלל. לא משנה מה היא תגיד שהיא רוצה, היא גם רוצה להתגרש, היא גם רוצה להיות לבד. יש לי דוגמה. נגיד, לפני שהייתה לי חברה, אז היה שלה... מה אחד הדברים שהכי חשוב לבחורה? שלא תהיה אובססיבי לגביה, נכון? לא, הפוך. כי אתה עוד לא ידעת לזה. אבל אם אתה תהיה באובר של אובססיבי, אם תהיה קנאי מדי, היא גם לא תרצה, נכון? יפה, זאת אומרת שגם הבחורה, היא רוצה קשר רציני, אבל היא רוצה להרגיש חופשייה, היא לא רוצה להרגיש מוגבלת. בדיוק אותו דבר. זה לא שונה. כן, אבל בתכלס, בעולם האמיתי, שהייתה לי חברה, והיא, בדמיון שלה, ראתה אותם גברים ביחד, ומתחתנים, ובלה בלה בלה, כל הסיפור. ואני ראיתי את ההפך בדמיון שלי. למה? רגע, רק את ההפך או גם את ההפך? 99% את ההפך. אבל אתה יכול לראות גם את הצד שלה? או שהצד שלה מחויב שזה לא? אחוז. אוקיי. ואז בסופו של דבר, זה אותו דבר, זה כאילו, אני לא רוצה קשר רציני, אני לא רואה את ההמשך הזה, והיא כן, ואני הייתי אומר לבואי עכשיו נושא ילדים, לא הייתה רוצה. מי החליט מה זה קשר רציני בכלל? קשר זה מה שרוצים שהוא יהיה. כן, אבל לפי הסטטוס חברתי, לפי הקטע החברתי של היום, קשר רציני הוא מאוד מוגדר. מה מוגדר? מוגדר שעם חברים, שנה פחות או יותר, ואז הוא מגור ביחד, ואז... כן, כן, אז באמת ככה זה מוגדר. כן. איפה זה מוגדר? זה לא ככה, אבל זה לא באמת ככה. שאני לא מוגדר, ככה רוב האנשים חושבים. ככה רוב האנשים שאתה מכיר חושבים. ככה רוב האנשים שיצאתי את המאחור. אבל גם זה לא נכון. זה כן. אבל בוא נניח שזה נכון. אתה בשום פנים אופן לא מוכן לזה. אני... ואם היא תהיה ראויה? ואם היא תהיה ראויה? אני כרגע לא מוכן לזה. למה לא? כי אני רואה בזה הרבה חסרון. מה לדוגמה? להיות מוגבל. ומה אתה מוגבל? מוגבל בלהיות עם נשים אחרים. האם ההגדרה של... לעבור לגור ביחד, זה מגביל אותך להיות עם נשים אחרות? כן. לא נכון, זה לא נכון. זה כן. זה לא בגלל שאתה גר איתה ביחד. זה לא קשור לאם אתה גר איתה ביחד או לא בכלל. זה ברגע שאתה מוגדר כחבר שלה. גם לא נכון. כן? כן, אתה לא אומר לה. גם לא נכון. אם אתה אומר לה, היא מסכים לזה. למה לא? אני אמרתי לך בהתחלה, יש שתי אפשרויות. או שאתה תגרום לה להרגיש שאתה כל כך אוהב אותה
עד כדי כך שתגיד לא, שלא אכפת לה שאתה תשכב עם אחרות, וזה יכול להיות תלוי בך, או שאתה כל כך תאהב אותה עד כדי כך שלא תרצה לשכב עם אחרות, גם זה יכול להיות. זה גם אפשרות שהיא אפשרית. ואתה צריך לתת לך גם משכב אחרת. זה ברור לגמרי. זה גם לגבי זה יש לי בעיה. אוקיי, גם זה אפשרי. בסדר? הכל אפשרי. מה שאני בעצם בא להגיד, יש לך בראש מה אתה רוצה? יש לה בראש מה היא רוצה? עכשיו, אתה מבחינתך אומר, אני רוצה קשר רציני. מה זה אומר קשר רציני? לבדוק האם אנחנו יכולים להגיע לעמק השווה, להסכים לגבי מה אנחנו רוצים, אחד מהשני. אז בוא נניח ש... בדיוק, רגע, בדיוק, כמו עם אח שלך, שזה בדיוק אותו דבר, ובסוף הייתה אחת שהסתדרו. אתה מראש אומר לה, אני לא רוצה את מה שאת רוצה. נכון. מה את רוצה? אני לא רוצה את זה. נכון. אבל זה לא אמת, תבדוק. אבל בדקתי. איתה? בדקתי. איתה בדקת? בדקתי בחצי שנה האחרונה, אם נגיד... איתה אישית בדקת? אז אולי תתחיל, הבנתי, הבנתי. אז תתחיל לבדוק אחרת. אז אולי תשנה את הבדיקה. לא, בדקתי, שאלתי מה את רוצה. או שבדקת זה איש אותי מה אני רוצה. ו... מה אתה רוצה? אבל מה האמת? אם אתה באמת מחפש רק בחורות לשכב איתן, גם זה יש. אתה לא חייב דווקא בחורות שרוצות קשר רציני. אני רוצה לראות את כל ה... מה האמת? מה? נכון מה שאמרתי עכשיו או לא? כל פעם. האם אתה אומר שבחורה שרוצה קשר רציני לא רוצה אותך שאתה לא רוצה קשר רציני? שאתה אומר מה שאתה לא רוצה קשר רציני? בחורה שרוצה קשר רציני. לא רוצה אותך כאשר אתה אומר מה שאתה לא רוצה קשר רציני. עכשיו, אבל מה אתה רוצה? אתה רוצה קשר לא רציני? אתה רוצה רק קשר מיני לצורך העניין? לא, אפילו חברי. לא שאתה לא רוצה קשר רציני, אתה רוצה ליהנות מהפריבילגיה של הרציני? לא, בלי הרציני. כאילו אני רוצה לראות את המחסום הזה, שאם יש לי מישהי בתל אביב שאני יכול, שמדי פעם שאני בתל אביב, אז אני אפוץ אליהם ולצאת להגיע. יש הכל, יש הכל. יש הכל בכדור שלנו, הכל יש. אבל אתה מחפש, אבל אתה מחפש בחורה שגם יהיה לך קשר רגשי כלשהו אליה. נכון? לא איזה קשר רגשי בשמה. קטן. כן. יפה. עכשיו, זאת אומרת, שגם אתה לא מחפש קשר לא רציני לגמרי. לא, גם זה לא רציני לגמרי, אין לי בעיה. כאילו, שיהיה מגוון, לא אכפת לי ש... כאילו, ש... למה שיש לי? אם אתה מחפש קשר לא רציני מלבד, אם אתה מחפש קשר לא רציני מלבד נטו, לא רציני כלום, רוצה לשכב איתה וזהו, יש מלא דרכים, בלי תשלום, בלי שום דבר, אתה יוצא, יש בחורות זה לא שהן רוצות, וזה נגמר הסיפור. זה קיים. עכשיו, זה מה שאתה רוצה? יפה, למה? כי אתה רוצה מעבר, את המעבר. עכשיו, אם אתה מחפש את המעבר, את האהבה, אז יכול להיות שזה יתפתח למצב, שתסכים. לא את המעבר, לא את האהבה. לא מחפש את המעבר. אז מה אתה מחפש? אני אתן לך דוגמה, למשל, יש מישהי שאני יודע שהיא רוצה אותי, אבל אני יודע שהיא רוצה משהו רציני, ואני כאילו, אני לא יכול לקצת איתה, אני לא יכול להגיד, טוב, בואו נצא לפרק. אתה מישהי אחרת, אז למה דווקא אותה? אבל לא, זה מה שקורה כל הזמן. זה מה שקורה לרוב הזמן. אולי. מגיע לנקודה כזאת, כאילו נגיד אני נמצא עם מישהי שבוע, ואז אני לא מתקשר אליה שבועיים או שלוש, ואז אני חוזר אליה, זה כבר לה, וכאילו נראה כאילו, מה נסגר לך, אתה מבין? זה מה שקורה. שאלה, מה אתה מגדיר את זה מלכתחילה? אם מלכתחילה אתה... אם מלכתחילה אתה גורם לה לחשוב שזה קשר רציני, ופתאום אתה נעלם, אז אתה בבעיה. נכון. אולי זאת הבעיה. אז זה היה גם כאלה. והיה גם כאלה שמראש אמרתי שאני רוצה קשר רציני. למה אמרת את זה? כי מראש אמרתי לך אני רוצה קשר רציני? לא, היא מראש אמרתי סתם לגבי מה אתה מחפש. מה אתה מחפש באמת? שיהיה לך טוב. עצמי. אז מה אתה רוצה ממנה? זה באמת. לא, זה מה, אתה מגיע למה אתה רוצה? לא יודע, מה אני רוצה? לחוות, לחקור, בעיקר לחקור עצמי. ובונוס, גם לעשות סקס. יפה, אז אתה לא... אבל מה אתה רוצה ממנה? מה אני רוצה ממנה? לחוות, אפשר להתבונן בעצמי. אז את זה אתה יכול לעשות גם בקשר רציני, זה מה שאני מסביר לך.
שלי שמלוא יותר מדי חסרת. האם אין שום אפשרות בעולם שתגיע לקשר רציני שאין לו חסרת? יכול להיות. מה? יכול להיות שיש קשר רציני שלא אין לו חסרת. האם אתה מבין שזה אפשרי בכלל? קשה לתפוס את זה. האם אתה מבין שאולי, אולי תלך כמה צדדים אחורה, כמה צדדים אחורה? למה לדעתך הבחורה לא רוצה שתשכב עם אחרות? כי היא רוצה להרגיש מיוחדת. זאת אומרת, שאם תגרום, נניח שזה נכון, נניח שזאת האמת, זאת אומרת, שאם תגרום לה להרגיש הכי מיוחדת בעולם, נניח, אז יכול להיות שלא יכפה שישכב עם אחרות. בהנחה שתרצה. אז זה אפשרי. במי זה תלוי? בכמה אתה תגרום לא בבך. כי אם אתה מגלגל את האחרות עליה, עוד פעם אתה בבעיה. לא, יש שם אחרות שכל כך תבואי. תקשיב, קח דוגמה מישהי שאתה רוצה אותה. אתה רוצה אותה? נניח שאתה רוצה אותה. תתאמץ. אתה אומר, אתה רוצה אותה, אבל אתה רוצה שהיא תסכים שתוכל לשכב עם אחרות. נניח. לא, אני לא רוצה מה להתחסים בכלל מהסוג הזה. למה לא? אבל אמרו לך שהיא תסכים שתשכב עם אחרות. אני לא רוצה, עדיין, בכל זאת לא רוצה. אז למה אתה לא רוצה? אז אתה פה מחליף גרסה. לא מבטיח גרסה, אם יש אפשרות שתרצה... בוא נניח שהיא אומרת לך, אני רוצה אותך ומוכנה שתשכב עם אחרות. לא רוצה. למה לא? כי אני לא רוצה מערכת יחסים רגשית כרגע. שום קשר רגשי אתה לא רוצה? אוקיי, אז מה הבעיה? אז תחפש בחורות שלא... לא, לא שום קשר רגשי, לא קשר רגשי במובן של בני זוג. למה אתה לא רוצה שום קשר רגשי? כי זה מכביד עליי. למה? מה מכביד עליך? כי הקשר האחרון שהיה לי היה מאוד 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 כבד אליי ועדיין הוא כבד אליי. למה אתה לא רוצה עכשיו קשר רגשי? מה קצת לי בעיה החוזר? נו, אז אולי תרצה קשר רגשי חדש. לא, זה לא נכון, זה לא נכון. יש לך קשר רגשי בעייתי עם האקסית שלך, נכון? אז אולי תפתח קשר רגשי חדש עם מישהי שלא בא, שלא יהיה בעיה. אבל אז אני מחליף תלות בתלות. ואם אתה בלי קשר רגשי, אתה גם תלות. אתה בכל מקרה בתלות. אז שלא צורב את זה. אתה לא רוצה קשר רגשי בכלל, מה אתה רוצה? בוא תגיד מה אתה רוצה, מה אתה רוצה? אבל אתה לא באמת רוצה את זה, אחרת למה? אז מה אתה רוצה בבחורה? כי דרך זה, דבר שאני רוצה סקס. אתה, אוקיי, בשביל זה, רגע, לא, תעצור פה, אם זה מה שאתה רוצה, אז אתה מלכתחיל משהו, לא? למה בוא נגיד לא יודע? כי זה גם מה שאני רוצה. רק את זה, אם אתה רוצה רק את זה. לא, זה לא רק. יפה, לא רק. זה לא רק. עוד משהו שאני רוצה זה, בזמן שאני נמצא עם בחורות, זה השתתפות מאוד טובה לעצמי. אני כאילו מאוד קל להתבונן על עצמי, לראות את התלות שלי בלייב. איך אני... אז טוב מאוד, אז תיכנס לקשר רציני. מה זה לראות את התלות שלך בלייב? אני מנסה לגרום לך להבין שכשאתה אומר לה, אני לא רוצה קשר רציני, אתה משקר. אתה לא אותנטי כשאתה אומר, אני לא רוצה קשר רציני. כי אם אתה אמיתי באמת, אתה לא לך שום דבר להגיד קשר רציני. אתה לא בטוח שאתה רוצה את זה איתה. בדיוק כמו שהיא, אם היא אומרת לך, אני רוצה עכשיו להתחתן, אתה אומר, לא רוצה. אז אני אומר, אני כן רוצה קשר. מה הבחורה בסך הכל אומרת לך? בוא נבדוק אם יתאים לנו להיות ביחד. אז תגיד, בוא נבדוק. אוקיי, ואז יש נגיד שואלת אותי איך אתה רואה... האם תהיה מוכן להתחתן ולהביא ילדים? האם תהיה מוכן להתחתן ולהביא ילדים? אם אני אחליט שאיתך כן, אז כן. למה לא? יש לך משהו עקרוני נגד? כן. למה? רגע, קודם כל לא אכפת לי להגיד עכשיו... קודם כל לא אכפת לי להגיד עכשיו אתה לא אותנטי. כי אם היית אותנטי, לא לך משהו עקרוני נגד. אבל יש לי משהו עקרוני נגד. שמעת מה אמרתי? כן. אני מבין מה אתה אומר, אבל אני אומר לך שאם היית אותנטי, לא לך משהו עקרוני נגד. אותנטי כפי שאני אוהב. אז אני אומר לך, שאם תהיה אותנטי, לא לך שום דבר נגד שום דבר. ולא יש שום דבר בעולם שאתה תגיד, זה אני בטוח לא רוצה, לא יהיה כזה. מה אתה מבין? כשאתה אומר שאם אני אותנטי עד הסוף, כלומר אמיתי, מבחינה אובייקטיבית, אז לא יהיה שום דבר שאני אגיד, את זה אני לא רוצה. ואז אני... יהיה פתוח בראש, ואני אוכל להגיד, למה כן אני מחפש? אני לא מחפש, אבל אני פתוח. למה לא מחפש? תגיד את האמת. אתה אפילו תוכל להגיד, אני מחפש קשר רציני. אלא מה עכשיו? לא נכון. בסטנדרטים שלך, אתה מחפש קשר רציני שתאים לך. שגם תוכל להתפתח אישית,
שגם הוא לא יהיה מור, שגם הוא לא יגביל אותך, שגם תרגיש בו טוב, זה מה שאתה מחפש. ושגם יהיה לו את היתרונות של הקשר הציני, גם יהיה חזק. אבל בראש שלי, כשאני חושב קשר הציני, זה עכשיו תלות. זה כאילו אני עוד פעם נהיה תלותי לזה. מי רוצה להיות תלותית? גם לא. אבל אתה לפני שנייה מה אתה מחפש קשר כדי שתראה את התלות שלך. אתה לפני שנייה מה אתה... כן, אבל זה שם, שזה דייט. תתרכז. הבחורה אומרת לך שהיא רוצה קשר רציני. עכשיו, אם אתה תהיה אמיתי עם עצמך, לא משנה מה יגידו לך, אתה רוצה את זה? אתה אף פעם לא תגיד לא. אם אתה תהיה מספיק אמיתי עם עצמך, לא משנה על מה, אתה אף פעם לא תוכל להגיד, אני לא רוצה את זה בשום פנים ואופן. או במילים אחרות, תהיה יותר אמיתי עם עצמך, ואז תצליח להגיע למצב. תכלס, אתה והיא רוצים את אותו דבר. שניכם בסך הכל מנסים לבדוק האם אתם יכולים להרגיש טוב ביחד. זה כל הסיפור כולו. מה אתה רוצה? להרגיש טוב? מה הבחורה רוצה להרגיש טוב? אולי תכיר אותך ובעוד יומיים היא תגלה שגם היא לא רוצה קשר רציני. ואולי אתה תכיר אותה ובעוד יומיים תגלה שאתה רוצה קשר רציני. מהות הקשר שלך מול הבחורה, זה לא אם זה קשר רציני או לא, מהות הקשר זה האם היא חושבת שיהיה לה טוב מחיצתך, ואם אתה חושב שיהיה לך טוב מחיצתה. אז זאת, שאני כמעט משוכנע שיהיה לי טוב מחיצתה, אם זה יהיה אינטנסיבי. וזה שקר. זה מה שקורה. האם היית מוכן לנסות אולי יהיה לך טוב מחיצתה? אתה אומר משהו, לא מוכן לנסות? אז למה שתרצה אותה בכלל? אז מה אתה רוצה ממנה? זה גם ששאלתי. מה? אם תגיד שאתה רק רוצה לשכב איתה לצורך העניין, אז יש בחורות אחרות, למה דווקא היא? מה אתה לא יודע? אתה שואל מה אתה רוצה, אז אני... אני אגיד לך מה אתה רוצה. אתה רוצה להיות עם מישהי שהיא תרצה אותך לקשר רציני, ושתגיד לך את האופציה שהיא מבטלת את זה שאתה רוצה אותה לקשר רציני. אתה רוצה לקבל את הפריבילגיה שהיא תרצה אותך בלי שאתה תרצה אותה. אתה רוצה מישהי שתגיד לך שאתה הכי מיוחד בעולם, היא מבטלת על כל העולם למעלך, ושהיא תרצה את האופציה. לא, לא, לא נראה. אתה יכול להגיד שכן, דרך אגב, זה גם אופציה. מה? אתה יכול להגיד כן, זה מה שאני רוצה. לא. גם אופציה. יכול להיות שאין לזה פתרון, אבל זה גם יכול להיות שאתה רוצה. דוגמה קלאסית, נגיד, אתמול זה הטריד אותי, כי באמת, אני יושב בדירה, אוקיי? ויש מישהו שגר לא רחוק ממני, ואני מרגיש לא בנוח להזמין אותה, כי טוב, היא כבר אמרת שאני רוצה קשר רציני, וכאילו... והיא אמרה לי שהיא כן רוצה קשר רציני, ואני כאילו מרגיש לא בנוח להזמין אותה. אז אמרתי שזה מעצבן אותי, העניין של... כי אתה עדיין נעול כזאת. אתה לא מבין מה היא רוצה. מה היא אמרה שהיא רוצה? קשר רציני. מה אתה אמרת שאתה לא רוצה? לא רוצה קשר רציני. מה אתה באמת רוצה? להרגיש טוב. מה אתה לא רוצה? להרגיש רע. מה היא רוצה? להרגיש טוב. מה היא לא רוצה? היא לא רוצה להרגיש רע. זה כל הסיפור. הסיבה שאתם נפגשים היא רק כי אתם מנסים לדעת האם אחד עם השני לכם יותר טוב או לא. קשר רציני ולא קשר רציני זה קשקוש. כל מה שאתם מחפשים זה לדעת אם יהיה לכם טוב אחד עם השני או לא. האם אתה מוכן לתת צ'אנס לבדוק אולי לך טוב איתה? לא. אז מה אתה רוצה ממנה? אני רוצה לבלוט איתם פשבוני. אבל למה דווקא היא? לא דווקא היא, באופן כללי. אז תחפש מישהי אחרת. ככה מה? אבל זה מה שאני אומר, שזה דפוס חוזר. חמש בחורות שמלכתחילה רוצות את מה שאתה רוצה, ויש לו בחורות כאלה. מה שאתה צריך לעשות זה לעבור לגור אצל אחיך. לא, לא, כי הוא פשוט עכשיו גר בדרום. לא, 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 כאן. כן, כזה קצת. תתמרכז, אה? אבל אני גר בדרום. אז מה עושים כשיש יתרונות וחסרונות בכל דבר? אני אומר כן. מה עושים? מה שאני אומר בהתחלה, סובלים, נכון? כן. انت
אתה אומר שבדרום, הבחורות שם רוצות להתחתן יותר מהר. גם זה אני לא יודע אם זה אמת. אבל גם אם זאת אמת, אז זה המצב. זה לא אמת. העניין הוא מה אחוזים. כאילו, כמה אחוז של הבנות שככה, מה אחוז של הבנות שככה? אני אומר לך גם בדרום של האמת. אני אומר לך גם בדרום של האמת. אני בדקתי. דרום תל אביב. בדקתי, לא, לא, לא. בדקתי בדרום, שאלה מה האחוזים? אל תסתבך, אני אומר לך שתי פתרונות, בוא נסכם את זה. אחד, תמיד שיש לך בעיה, אתה מוזמן להמשיך לסבול במשהו, ואם לא בא לך לסבול, תהיה אמיתי עם עצמך, ולא תהיה שום שאלה. פתרון שני במקרה הספציפי הזה, שדרך אגב הוא קשור במקרה, אם אתה תהיה יותר אמיתי עם עצמך, ממילא אתה לא תהיה נעול על זה שיש משהו שאתה בשום פנים באופן לא רוצה אותו, ואז לא משנה מה היא רוצה, אתה תוכל להיות מספיק כנה וישר עם עצמך להגיד שאתה גם רוצה את זה. מה אני אעשה? להתאים את עצמך לרצון שלה ולא להיות כביכול שקרן. אבל אם אתה לא אמיתי עם עצמך, אתה אומר, אבל אני לא רוצה את זה. אבל אם אתה תהיה אמיתי עם עצמך, אתה לא בהכרח לא רוצה את מה שהיא רוצה. מה הבנת? שאם אני אמיתי עם עצמי... נגיד שמי שבא לך, אני רוצה עכשיו להתחתן להביא ילדים. אז אם אני אמיתי עם עצמי, אני יכול להגיד לעצמי... אז אתה אומר לה, אז עכשיו להתחתן להביא ילדים, ואני אגיד לך לא, אני רוצה לבדוק אם איתך, נכון? אז אתה אומר לה, אתה אומר לה כן, אבל לבדוק אם איתך. וזה לא שקר, זאת אמת. כי אם באמת היא תאהב אותך ותאהב אותה, והיא מייתים לך, אתה תעשה את זה. בסדר, אבל זה... רגע, אבל אתה בכלל חושב על ילדים? כן, אבל זה באמת, אולי בראש שלך, כי אתה פתוח בעניין הזה, אבל בראש שלי, אני יכול להתחבר קצת למה שאתה אומר ולהגיד, אולי אני אוכל גם כן לחשוב שזה שיש בזה יתרונות ולרצות את זה מתישהו הגיוני, אבל זה נראה לי כל כך לא רחוק, שאם אני אומר לה כן, אז אני מרגיש... אז אני מסביר לך עוד פעם. האם אתה מסוגל להזדהות עם הרצון שלה? בקלות? לא. אם כן, אם כן, אז אין בעיה, אז תהיה אותנטי ברצון שלה. ואם לא, אז תסבור מאחד מהצדדים. זה בעיה. אתה, היא אומרת לך, אני רוצה X. אתה אומר, אני רוצה Y. עכשיו, האם אתה מסוגל לרצות את מה שהיא רוצה? לא. אם כן, אם כן, אז אתה גם יכול להיות אותנטי, וגם להתאים את עצמך למה שהיא רוצה. נכון. ואם לא, יש חיסון, ויתורת מוכן. אז חזרנו למקרה, אז תחפש בחורות אחרות. ואם גם לא תמצא, יש חיסון ויתורת בכל דבר. ואתה יודע, נלך למקרה הכללי, לפתרון הכללי, של מה עושים כשרע, או שאני לא בטוח שזה קורה, או לא בטוח שאני רוצה, ואתה יודע, פתרון הכללי. שאלות על הנושא? כן. כן. מה שאלתך? שאלתי כזה. למה? ככה. נגיד שהוא אומר אוקיי עכשיו בטענה שלו היא טענה באיזשהו מקום כללית זאת אומרת באיזושהי נקודה הכל אותו דבר עוד פעם כל יתרון שלך יחסי הוא גם יתרון שלי יחסי אוקיי כל חיסרון שלך הוא חיסרון שלי בקיצור אנחנו אותו דבר כאילו אין אישה וגבר רצון כזה רצון אחר זה אותו הרצון. באמת. יפה, אבל הוא מלכתחילה מניח שמה שהיא רוצה זה לא מה שהוא רוצה. אבל אם היה לך יותר שכל, היית מבין שהיא לא יודעת אפילו להסביר מה היא רוצה בכלל. היא בסך הכל רוצה להרגיש טוב עם עצמה. לא, היא רוצה להרגיש טוב עם עצמה, והיא רוצה להשתמש בך כדי להרגיש טוב עם עצמה. והיא רוצה להרגיש... אתה רוצה להרגיש טוב עם עצמך. אתה רוצה להשתמש בה כדי להשתמש עם עצמך. אז יש ביניכם תיאום רצון. עכשיו השאלה, אם תצליחו למנה אחד רצונו של השני. יכול להיות שיהיה לה כל כך טוב איתך, שתגיד לך, אני בכלל מתחרט לזה שנסיתי ילדים, אני לא רוצה ילדים. נכון. יכול להיות שיהיה לך כל כך טוב איתך, שתגיד, אני מוכן להביא לך ילדים. ולכן, אתה לא יכול להתחיל להגיד לה, אני לא רוצה להיות איתך. זה לא מסתדר בינינו, כי זה לא האמת. עכשיו בוא נסביר את השכל שבדבר. אם אתה הולך על הלבוש של הרצון, יש רצון ויש לבוש. אם אתה הולך על הלבוש החיצוני של הרצון, יש קונפליקט בין מה שהיא רוצה למה שאתה רוצה. אבל אם אתה הולך על שורש הרצון... אז על החיצוני אני מתאר.
תהיה חכם. לפעמים זה נופל. אז תהיה אותנטי על שורש הרצון. אבל יש שאלה ספציפית על החיצוני של הרצון. תשובה. לדוגמה, אתה רוצה ילדים? לא. רגע, זה מה שהיא שואלת, נכון? עכשיו, האם אתה בשום פנים או אופן לא רוצה? לא כרגע. מה? לא כרגע. ובוא נניח ש... אבל זה לא אמת, אבל גם היא לא רוצה כרגע. לא איתך. זה לא אמת, גם זה לא אמת. גם היא לא רוצה איתך. נניח שהיא, לא יודע מה... היא אומרת לך... אני רוצה ילדים גבוהים, ואני אומר לא, לא איתך. אבל זה גם לא אמת. אבל כן. אולי דווקא תרצה ילדים נמוכים. אבל לא, לא רוצה. אתה בטוח מאה אחוז שלא? אם לא תעמוד כל כך, אלא יש את זה בערך, ואני לא רוצה באמת להיות... ואולי אתה כל כך תתאהב בה וכל כך תרצה... אולי אתה כל כך תתאהב בה, ויהיה לך כל כך טוב, לא יודע מה, שאתה תרצה אותה בכל זאת. אם לא, אדם שלי קשה לי מאוד מאוד למה שזה יקרה. אולי אלה יתרונות כל כך גדולים שאתה תסכים למענה לוותר על כל החסרונות היחסים. האם אתה מבין שלא משנה מי תכיר אתה בסוף תתפשר? כן. האם אתה מבין שלא משנה מי תכיר אותך תתפשר? כן. יפה. אז האם אתה מבין שהמוח שלך משתנה כל הזמן? כן. אז זאת אומרת שיכול להיות שאתה לא משנה את מי תכיר, יכול להיות שאתה תראה, אם לא היית נמשך אליה בכלל, לא הייתה שאלה מלכתחילה. נכון. אם לא היית חושב שיכול להיות לך כיף איתה בכלל, גם אתה שאלה מלכתחילה. נכון. זאת אומרת שאתה חושב שיכול להיות לך איתה טוב, רק אתה לא, רק אתה אומר, לא יכול להיות לי איתה מעבר לזה. לא איך אתה יודע? איך אתה... אבל גם היא עוד לא רואה את עצמך איתך, היא אומרת אני רוצה לבדוק. כן. אתה אומר לה, כן, אני רוצה. אבל אם אתה מראש תשקר את עצמך, תשקר את עצמך ותגיד לעצמך, מה פתאום שאני ארצה? אין פתרון. לך לפתרון הכללי של, בכל מקרה סובלים ממשהו. אבל אני אומר לך, שאם תהיה יותר אמיתי עם עצמך, אין דבר כזה אני בטוח לא רוצה. אין בקטלוג בטוח לא רוצה. עכשיו, אם אתה כרגע לא רוצה ממנה שום דבר, אין שאלה, אבל מספיק שאתה נמשך אליה טיפה, או מספיק שאתה רוצה לראות שהיא תחייך אליך, או מספיק שאתה רוצה להגיד לה שלום, זאת אומרת שאתה חושב שהיא יכולה לגרום לך להרגיש קצת טוב. זאת אומרת, ואם תרגיש את הקצת טוב הזה, אז אולי פתאום יהיה עוד קצת טוב. ואם לא, אז בכל מקרה זה מצד עצמו, ואם כן, אז אולי תרצה לפתח משהו נוסף. אל תנהל על הלא, אל תנהל על הלא, אתה מבין את הכוונה שלי? מבין מה אתה אומר. אני לא אומר לך תגיד לה כן, אבל אל תגיד את הלא המוחלט. אני מבין מה אתה אומר, אבל, אבל בחוויה שלי זה מאוד קרוב ללא המוחלט בחוויה שלי. מה שאתה אומר לי אותנטי זה, זה לשנות החוויה שלי. מה? אבל בחוויה שלי, אם היא שואלת... מי אמר להיות אותנטי? אני? אמרת אי, תהיה אותנטי עם עצמך. לא, אני אותנטי במאה אחוז. כן. לא, לא. אם אני יותר אותנטי עם עצמי... לא, לא, לא. יותר אותנטי, אתה אין לנו בעיה. אם תהיה אותנטי במאה אחוז, אז יש לך המוח שם גמיש, ואתה יכול לחשוב איך שאתה רוצה. אוקיי, אז כרגע אני מרגיש שהמוח שלי לא גמיש, ואם שם שאלה שהיא על צורה מאוד ספציפית, ואני אגיד לה למשל, כן, יכול להיות. אני אחי, תגיד, אתה חושב שאני מתאימה לך, ובראש שלי יושב לי ממש ממש לא. את חושבת שאני מתאים לך? כן. אוקיי. את רוצה להתחתן מחר? לא. למה לא? אבל אני מתאים לך. למה כן? אתה רוצה להתחתן?